אנחנו בחודש סיוון, ובשבוע הבא יוצא יום כ"ה לחודש סיוון. מרן השולחן ערוך בסימן תק"פ כתב: אלו ימים שנהגו ישראל להתענות בהם מפני הצרות שיראו לאבותינו. מביא שם ש10 הרוגי מלכות הראשונים נהרגו 3 מהם, רבן שמעון וגמליאל ורבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול. רבי שמעון וגמליאל היה נשיא של ישראל, הוא צאצא של הלל הזקן, ורבי ישמעאל בן אלישע היה כהן גדול, ורבי חנינא סגן הכהנים, סגן הכהן גדול. תמיד היו ממנים סגן, כיוון שאם חס ושלום יקרה לכהן איזה טומאה או כל דבר או כל מקרה שלא טוב, מיד צריך ממלא מקום שיהיה במקומו. אז היו בוחרים, ממנים סגן הכהנים, וחנינא סגן הכהנים היה איש קדוש, והוא לא רצה להתמנות לכהן גדול בשום אופן, כיוון שבאותו דור של בית שני, בסוף בית שני היו קונים את זה בכסף. בדור האחרון, בתקופה האחרונה של בית שני, 11 שנים האחרונות, שימש רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול, היה קדוש, והם השלושה נהרגו ביחד בבת אחת על ידי הרומאים. יומיים אחריהם, אז יוצא יום כ"ה סיוון, יוצא שבוע הבא ביום שני. יומיים אחרי זה יוצא ביום רביעי הבא, יום כ"ז לחודש סיוון. אז שרפו הרומאים את רבי חנינא בן תרדיון, הוא בספר תורה עמו. רבי חנינא בן תרדיון הוא חותנו של רבי מאיר, אביה של ברוריה, אשת רבי מאיר בעל הנס. אז אנחנו היום בעניין 10 הרוגי מלכות. אומנם כבר דיברנו בשבועות הרבה לפני כן, גם על רבי שמעון גמליאל, ברוך השם, גם על רבי ישמעאל, גם על רבי חנינא סגן הכהנים. אבל למה היה צריך להרג 10 הרוגי מלכות? ודווקא 10, לא פחות ולא יותר. האמת שכל זה קשור לשבתות שקראנו בשבתות האחרונות. שבת קודמת קראנו פרשת המרגלים ופרשת שלח לך. הכל התחיל, רבותיי, במכירת יוסף. אחיו של יוסף הצדיק טעו בו. הם ידעו שהוא משורש קין. למדנו כבר שיש נשמות שהן משורש קין, יש נשמות שהן משורש הבל. כל הנשמות שבעולם, אנחנו, יש מקין ויש מהבל. קין זה נשמות שהן אומנם גבורות, יש בו דין יותר, אבל הוא יותר מוצלח, יש לו מנהיגות, יש לו כוחות גדולים, אבל צריך לתקן. עשה תיקון. כיוון ששמה נגע הנחש בחטא עץ הדעת, טימא את חווה, ויצא רוב הנשמות של קין יצאו לא טובות. והבל להפך, רוב הנשמות יצאו טובות. הבל למשל זה נשמת משה רבנו עליו השלום, הוא היה גלגולו של הבל. זו הסיבה שכתוב בתורה: ויסתר משה פניו כי ירא להביט אל האלוהים. מה אומרת? ויצחק ויסתר משה פניו, זכה לכירון פנים. כשהקדוש ברוך הוא נגרע אליו, אז הוא מהר כיסת הפנים, לא רצה להסתכל בשכינה. למה? אז אומר רבנו הארי, הוא נשמת הבל. הבל למה צריך להיהרג? הוא בנו של אדם הראשון. אז מה אם קין קם עליו לרצוח אותו? אי אפשר להרוג בן אדם אם אין עליו עוון. אז איזה עוון היה להבל שנהרג? ברא אומרת שבשעה שהקריב את הקורבן שלו, הביא כבשים וחולות צאנו מחלביהן, הציץ בשכינה, אז נרשם לו עוון, וחיכה לו הקדוש ברוך הוא שאז שקין בא עליו נרצח. עכשיו בא משה רבנו, הוא יודע שהוא היה הבל בגלגול שעבר. למה הוא תיקן את האדם הראשון? והאדם אומר הפסוק מה שמו ומה שם בנו כי תדע. אומר שמעון בר יוחאי בזוהר, מה שמו, מה? 45, גם היה אדם, ומה שם בנו זה הבל כי תדע. זה אדם משה רבנו עליו השלום. ויתרו חותנו של משה הוא קין. למה הרג את הבל?
התורה הסתירה את זה, רמזה. אומנם בגלל וישע שבט הבל בן מנחתו, בין קין בן מנחתו לא שעה. ואז קין מתחיל להגיד, אומר לו הקדוש ברוך הוא לא אם תטיב שאת, אם לא תטיב בפתח אתה תרובץ. אז, אבל איך כתוב בתורה? ויביא אותם בשדה, ויקום קין על הבל אחיו, ויהרגהו. מה זה בשדה? אכפת לי איפה הם היו? אם בעיר או בכביש, או באגם, או ליד הנהר. ויביא אותם בשדה, שדה רמז לאישה. צעקה כי בשדה מצאה, צעקה הנערה ואל מושיע לה. על עסקי שדה. קין אומר להבל אני בכור, ואתה הבן מספר 2. איתו עם קין נולדה תאומה אחת, עם הבל נולדו 2. איך אתה תיקח 2 נשים ואני אקח רק אישה אחת? האישה הזו שייכת לי כי אני הבכור. ויביא אותם בשדה, הרג אותו ולקח לו את 2 בסוף, ובשלוש נשים. עכשיו זה בא ביתרו. יתרו כעת לוקח את ציפורה, שהיא התאומה של הבל, מחזיר אותה למשה רבנו. ויתן לו את ציפורה, ביתו, לו לאישה. זה החלק הטוב של הבל, של קין נתקן. אבל נשאר, החלק הרע, זה במצרי. במצרי, גם הוא היה לו עסק. ויפן כה וכה, ראה מעשה לו בבית, ראה מעשה לו בשדה. מה ראה משה רבנו? קם בבוקר רואה איש אחד מצרי, מכה איש עברי מאחיו. אז ראה אותו מכה איש עברי מאחיו, ראה מעשה לו בבית, ראה מעשה לו בשדה. אתמול בלילה גנב לו את אשתו, המצרי האגור הזה, והוא היה עובד אצלו היהודי, וכדי שלא יפתח את הפה, היה מכה אותו. מיד קם ויקום משה על האיש הזה המצרי, ויקום ויהרגהו, ויח את המצרי, ויטמנהו בחול. הגמרא אומרת, אפילו לא היכה אותו, הוא דיבר, הזכיר שם, נא גיבור דורשי חודיך כרבת שומרם, נון ג' ד' י' כ' ש', הרג אותו. ויטמנהו בחול. אבל מי הציץ עליו? הוא המרשים הגדול, השמאלנים, אבא של השמאלנים, מה שמו זכרו, דתן ראה את זה ושתק. למחרת דתן היה מרביץ לאבירם, חברים, לא, ליל הסכינים, אתם מכירים מה הולך שם אצל השמאלנים שהם רבים במפלגה, למי שייכת המפלגה, אז מוצאים סכינים. אז הוא קם, הם למדו מהם. ויקום, וירא שני אנשים עברים ניצים. ויאמר לרשע, למה תכה רעך? עונה לו דתן, הלא רגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי? אתה רוצה להרוג אותי בפה? אתה אומר בשם המפורש, אתמול הרגת את המצרי? משה, אכן נודע הדבר, ברח. שמע פרעה ויבקש להרוג את משה. הוא הלך לסין, דתן הלך לפרעה, אמר לו זה שגודל אצלך בבית, משה. הוא רצח אתמול מצרי, אזרח של המסרי, מהקופטים, שמה כל הזמן מריבות, נכון? אז מיד משה רבנו ברח ואמר, אכן נודע הדבר. מי זה המצרי הזה? הוא הסתכל עליו, מה זה ויפן כה וכה? כמה פירושים יש בגמרא, וכולם אמת. הסתכל עליו עד הדור האחרון, אולי יצא ממנו איזה משהו, זה אחד, איזה ג'חש, איזה כבש, איזה אחד, יצא ממנו איזה חצי יהודי, רבע יהודי, אולי חבר כנסת, שעשה פעם איזה טובה למישהו, כלום, לא יצא ממנו כלום אבדן. מה לי על זה? אין בו שום לחלוחית של קדושה. ויח את המצרי ויטמנהו בחול. זה היה מהרע של של יתרו, שזה היה בקין. אחר כך, אז הרע הלך במצרי, הטוב הלך ליתרו. נשאר עוד חלק בינוני של קין, זה בא בקורח.
זה הפרנסה שלנו. לכן קורח יצא נגד משה רבנו, והוא נבלע באדמה, סופו להתעכב. קורח, איפה ראינו שסופו טוב? הגמרא אומרת שכתוב צדיק כתמה יפרח, סופי תיבות קורח. סופי תיבות, סוף. הוא יתוקן. ויש במסכת אבות דרבי נתן 10 ניסים, 10 סימנים עושה מלך המשיח כשהוא בא לגאול אותנו. 10 דברים. בין 10 דברים הוא מוציא את קורח ועדתו מגיהנום. אז אם יבוא אחד להגיד אני המשיח, תגיד איפה קורח? תביא את קורח ועדתו, ואז הם יוצאים. רבא בר חנא מספר בגמרא שהוא ראה אותו. עזוב שם, בוא תלמד עכשיו, עזוב את הספרים. עכשיו תגיד לו שם ליד הדלת, שומר הפתח, בוא לכאן, אבל תורה יקרה היא מפננים, כל חפציך לא ישבו בה. אז הוא צריך להביא את קורח ועדתו. רבא בר חנא שמע אותו צועק, הוא ובניו, משה אמת, תורתו אמת, והם בדאים, הם שקרנים. אבל היה קורח ליצן. אז זה היה החלק שעדיין לא נתקן. אבל אחר כך באו הרבה נשמות מקין. כמו רבנו אומר, נשמת רבי עקיבא מקין. נשמת שמואל הנביא, שמואל הרמתי, קין. רבי יהודה בר אלעאי בא מקין. מרן רבי יוסף קארו בא מקין. רבי חיים ויטל, תלמידו של רבנו הארי, מקין. אביי, גדול האמוראים, מקין. וכן אז הדרך, יש רשימה ענקית, יש שם איזה 100-150 גדולי ישראל מכל הדורות, שהם נשמותיהם היו מקין שנתקנו. אז אלה הנשמות באו מקין והיו צריכים להתקן. עכשיו נחזור לעניין 10 עולגי מלכות, מה הקשר? קין בא אחר כך בישמעאל, לכן תראו, תמיד יוצאים 2 בנים. אברהם אבינו יצא לו אחד ישמעאל ואחד יצחק. ישמעאל היה פרא אדם, ידו בכל ועד כל בו. 156 מדינות יש להם שם באום. גדוד הוא נמד, אומרים בערבים. כמו תולעים וכמו זה. אז מה? יש בפח הזבל מלא תולעים, מלא נמלים, מלא זבורים. מי הם בכלל? שנו את הקדוש ברוך הוא למעלה, מיד ותראי מאנוש ימות ומבן אדם חצי יינתן. מה זה חדש? היום שהגויים נגדנו? ויסתבר עשה עוד אמר, יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. יצחק אבינו היה תינוק מוטל בעריסה, ישמעאל רשע בן 14 שנה עושה לו קשת וחץ ועומד יורה מול יצחק. ותרא שרה את בן הגר המצרית מצחק. ואין מצחק אלא שופך דמים, שנאמר כמתלהלע יורה זיקים ואמר הלא מצחק אני. אמרה לו גרש האמה הזאת בעת בנה, כי לא ירש בנה האמה הזאת עם בניהם יצחק. אז זה היה ישמעאל, זה היה הרע של קין, יצחק, זה היה הבל. אחר כך נולדו עשיו, יעקב. תראו, תמיד זה הראשון. בקין הוא היה הראשון, אחריו בא הבל, אחר כך ישמעאל היה הראשון, אחריו בא יצחק. עכשיו בא גם כאן, עשיו יצא ראשון, יצא לא בסדר, ויצא הראשון אדמוני, כולו כאדרת שיער, כאילו שמה עשיו. לכן יצא אחיו הידוע אחוז בעקב עשיו מקרא שמו יעקב. עכשיו נגמר, יעקב כבר נהיה טהור, אבל הם האחים טעו. חשבו שעדיין החלק של קין נשאר באבות. שנולד יוסף, שהוא היה אמור להיות הבכור, מדוע? כיוון שהוא בנה של רחל. ועליו הפסוק אומר, בכור שורו הדר לו, וקרני ראם קרניו. הוא היה אמור להיות הבכור. והנה פתאום, מצד צדיק, הם טעו בו. וראו שהוא מביא דיבתם רעה אל אביהם, הלכו מכרו אותו, הלכו ונקרב לישמעאלים, וכל זה, ועד היום אנחנו משלמים עבור מכירת יוסף. עכשיו, איך זה קשור פרשת שלח לך, זה שאמרנו עכשיו. יוסף הצדיק שהם באים אליו, פרעה כי מרגלים אתם.
אמר להם יוסף, אתם תבואו במרגלים ותתקנו את החטא של המכירה של יוסף. מה הכסף? מכרו את יוסף, מה הכסף למרגלים? אלא למה ירדנו למצרים? אז מכרו את יוסף. אם לא היו מוכרים את יוסף, היינו נשארים פה בארץ ישראל. יעקב אבינו היה חי, תקן את חטא אדם הראשון, יוסף היה נעשה מלך, כולם היו מקבלים את מרותו והנהגתו, והיו באים כל הצאצאים, שבטי העדות לישראל, לא צריכים לצאת ממצרים, לא לעבוד עם פרעה ולא שום דבר, ולא היו מתים מישראל שום דבר, והיה מתקן את כולם. לא לדבר שם, תשמור עליהם, אסור לדבר בית הכנסת. עוון גדול. ספר חסידים כותב, בית הכנסת שמדברים שם, לא עלינו סמך מם. הכתובת שלו שם. אתה רוצה את האימייל שלו? לא צוחק. זה שמה, איפה שהוא נמצא. סכנה להתפלל שם. לכן אנא מכם, תיזהרו בקדושת בית הכנסת. בפרט היום אנחנו מדברים על הרוגי מלכות, אז כבדו אותם. אז הוא אומר, פרעה כי מרגלים אתם. הוא אמר להם, הם יבואו במרגלים. עכשיו מה עשו המרגלים? הם לא רצו להיכנס לארץ ישראל, אז עדיין השאירו את העוון של מכירת יוסף. נשאר, ויוסף אומר להם, אתם השביע אותם, פקוד יפקוד אלוהים אתכם ועליתם את עצמותי מזה איתכם. ומשה רבנו, כשהם באים לצאת ממצרים, מה כתוב שמה? ויהי ושלח פרעה את העם, כתוב אחרי זה, שמשה רבנו, ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי ישביע את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, והעליתם את עצמותי מזה איתכם. אז משה רבנו לקח איתו את עצמות יוסף, כדי להוציא את ישראל ממצרים. אחרת לא נוכל לצאת. באו המרגלים, עוד פעם עושים את אותה טעות. עוד פעם עשו את התחנה הזאת, עצרו את כל המהלך. נגזר עליהם להישאר במדבר ולמות שם כל אותו הדור. ולא עלינו אף אחד לא עבר גיל 60. כל ליל תשעה באב היו מתים. עכשיו כל דור המדבר, 600,000 איש של דור המדבר, מתו במשך 39 שנים. כל שנה חלק 100. חלק 600,000 ל-40, תראה כמה מתו. כל שנה היו כמה? כל שנה 15,000 היו חופרים קברים, כולם ושוכבים בלילה שם בתשעה באב בלילה, בבוקר יצאת בת קול, יבדלו החיים מן המתים. מי שקם קם, מי שלא קם לא קם. שנת ה-40 הקדוש ברוך הוא נתן להם חנינה, 15,000 נשארו בחיים. קמו, אמרו אולי טעינו, אבל בלילה עוד פעם שכבו באדמה, אבל בלילה עוד פעם. המשיכו עד שהגיע ליל ט"ו באב, ראו את הירח שלמה, שלם, אמרו די, עשו שמחה, פסקו, מתים, בא למות. אז נתקן החטא הזה. אז נמצא זה המרגלים. עכשיו באו לארץ ישראל, נכנסו. משה רבנו לא נכנס בגלל מריבה. זה פרשת חוקת, זה הפרשה הבאה אחרינו. אחרי זה הולך לו יהושע בן נון, מכניס אותם לארץ ישראל, בית ראשון, קורא מה שקורה, משה רבנו, שלמה המלך בונה אותו, וקורא מה שקורה, אחרי זה נחרב בית ראשון בעוונות, בא עזרא הסופר בונה את בית שני, ועוד פעם מתחיל הסיפור מחדש, עד שעוד פעם גברו העוונות, אומר רבנו הארי, בבית שני זה כבר היה, הקדישו את הסאה. היה גם עבודה זרה, גם שפיכות דמים, גם גילוי עריות, ויותר מהכל שנאת חינם. הפכו להיות כולם רסיסים של מפלגות. האיסיים והנוצרים והמלשינים, אותו תמי הנוצרי הזה עם מח שמו, שעד היום יש לו ממלא מקום שם ברומא, בנדקטיקוס, קקטוס, ושמה, אלה עשו לנו צרות, כמה צרות עשו בעם ישראל. והיה צרות והיה מלשינים, אז תקנו את ברכת למינים ולמלשינים, עד אז היה רק 18 ברכות בעמידה. בא שמואל הקטן שהיה מקטין את עצמו, היה גדול הדור, וקוראים לו שמואל הקטן, מראש היה ענב, והוא תיקן ברכת למינים ולמלשינים עד תקרא. ואז נחרב בית המקדש, אבל לפני שנחרב, עם החורבן שלו,
נגזר על 10 להרג. למה? אומר רבנו הארי, גברו העוונות מאוד עד שהתפילות לא היו עולות. מה יהיה איך התפילות יעלו? מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר צריך לקחת 10 צדיקים מישראל, שהנשמות שלהם יקרבו כקורבן, ועל ידי הקורבן הזה שיעלה למעלה, והם יעלו את התפילות כל יום. ועל היום הזה, אומר רבנו הארי, כל בוקר, יש עמוד השחר, ועוד מעט השמש עומדת לצאת, אנחנו הולכים להתפלל בבית הכנסת תפילת שחרית, בא השטן, מביא את כל העוונות שעשו ב-24 שעות האחרונות, ורוצה להחליף את העולם. והקדוש ברוך הוא שוקל את המאזניים, באמת, המאזניים כבדות, הרבה עוונות יש. מיד באים הנשמות של 10 הרוגי מלכות, אחד אחרי השני, ובזכותם מכריע לכף זכות. לכן אנחנו אומרים לפני, אחרי אותו, לפני אבוא ממך, אין נקמות אדוני, אין נקמות, הופיע הפסוק הזה, שם יש קובץ של פסוקים, של גימור הגם, לא יש לנו מה נתיך הסלח, מה הקשר? אלא זה הפסוק בכוונה נתקן כדי להעלות לנו את התפילה. לכן צריך לזכור, תראו כמה מפסיד על אדם שבא מאוחר לבית הכנסת ומדלג את התפילה. אז הוא לא אומר את הפסוק הזה, התפילה שלו לא יכולה לעלות. ומה זה נקמות השם ונקמות הופיע? הרי מי היה במכירת יוסף? 9 היו. למה? הם 12 בנים. בנימין היה בבית, היה קטן, עם אביו. יוסף הוא בעצמו נמכר, נשארו 10. תוציא מה10 אחד, זה ראובן, שהוא לא היה איתם במכירה, כי הוא הלך לשמש את אבא שלו. הוא הציע להוריד את יוסף לבור. הוא אמר, לכו נשליחהו הבורה. וכתוב בפסוק, למען להציל אותו מידם, להשיבו אל אביו. זאת הייתה המטרה שלו. אז הוא חזר, וישב ראובן אל הבור, והנה יוסף בבור, ויקרע את בגדיו. ויאמר, הילד איננו, ואני, אנה אני בא, עכשיו צריכים להרג 10 הרוגי מלכות. אני אנה, אומר רבנו הארי, אני אנה ראשי תיבות, אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. אז נגזר שימותו. עכשיו זה, בשבילנו זה טוב, כי הם מצילים אותנו כעת, שבכל יום התפילות עולות על ידי הנשמות שלהם, שהם מעלים את התפילות, אחרת התפילות לא היו עולות. ולכן זו הסיבה שהם נהרגו. מי אלה היו 10 הרוגי מלכות? בואו נגיד את שמותיהם אחד אחרי השני, רק נראה כל אחד כנגד מה היה. הראשון היה רבי שמעון בן גמליאל, הוא נהרג הראשון. למה הוא נהרג ראשון? הרי האמת היה, מה היה המעשה שם? המדרש אומר, מדרש אלה הזכירה מביא, שאותו רשע בניעל, הקיסר של רומא, לקח את ספר התורה והתחיל לקרוא בו, תרגם אותו לרומאית, והיה קורא, עד שהגיע לפרשת אלה המשפטים. מצא שם את הפסוק, גונב איש ומכרו, ונמצא בידו מות יומת. אמר, אם ככה הם מכרו את יוסף, אם כתוב פרשת וישב. והם לא מתו, הם מתו על משכבותם, מתו כל אחד 130 שנה, לוי 137 שנים. וכן, כל אחד מהם האריך ימים. הכי צעיר היה יוסף בן 110, הוא מת לפני כולם. הוא הקטן מהם, והוא מת לפני כולם. אז איפה הם? קרא ל10 חכמים, אסף אותם בארמון שלו, ואמר, איפה אבותיכם? ואם הם היו חיים, אני הייתי מביא את דינם לפניכם. אז אמרו לו, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה להרוג 10 מהם במקומם. אמרו לו, זמן תן לנו 3 ימים. ששרו עיניהם לכהן הגדול, זה רבי ישמעאל בן אלישע, היה קדוש קדושים. כשנולד, זוכרים, דיברנו על זה, אמא שלו טבלה 11 פעמים, חנכה, יצאה ונכנסה, יצאה ונכנסה, יצאה ונכנסה. עד שהביאה אותו מהסנדק שלו ממתה צר הפנים. והוא מגיל 13 היה עולה למרום כל יום ושואל שאלות שמה את המלאך ממתת ועונה לו, מראה לו את כל הסתרים מה יש בפנים. הוא בעצמו אומר שם בפרקי החלות, יש לו ספר החלות,
כותב שם שיום אחד נכנסתי שם וראיתי איזה גזרות והליכים על ישראל, כמה הריגות, כמה שחיתות, כמה... וואו, הנה היום היה כף סיוון, כף סיוון. לא אתכם על זה, מה זה כף סיוון? שנת תקל"א, זה באלף הקודם, זה כבר 800 וכמה שנים. בשנת תתנ"ו, זה עוד יותר. זה לפני, אם נעשה חשבון, אנחנו באלף הנוכחי נמצאים כבר 771, תוסיף עליהם עוד 144 שנים, עם 700 וזה עוד 144, אתה מקבל 900 פלוס. לפני 900 שנה רצחו בגרמניה או באשכנז כמה יהודים ביום הזה. 31 גדולי ישראל, הוציאו אותם להורג. אחר כך את הנשים שלהם, העלו אותם באש. נשים בהיריון, קראו להם את הבטן, הכניסו להם חתולים וחיות לתוך הבטן. באיזה אכזריות השתמשו בהם. והאשכנזים תקנו יום תענית, היום היה תענית, האשכנזים, יש תראו בסידורים שלהם, סליחות לכף סיוון. מי חיבר את זה? רבנו תם, נכדו של נשיא, הוא חיבר את הסליחות האלה. זה קינות נוראות. אחר כך לא אמרו די, באלף הנוכחי, בשנת ת"ח, זאת אומרת לפני 300 בערך 63 שנים, בדיוק, 363 שנים מהיום, בחודש אב, חמלניצקי וחבריו הביא את כל החיילים שלו, מרדו במלך של פולניה ועשו מה שעשו והרגו בישראל 30,000 איש בפולניה לבד. ושרפו קרונות של ספרים ואת כל ספרי התורה וש"ס ותלמוד בבלי וירושלמי. מה עשו? הרגו לנו את רבי שמשון מאוסטרופולי, הוא ב300 תלמידיו והעלו אותו באש חי על המוקד בבית הכנסת, הציתו אש בבית הכנסת. מה שעשו הכל היה בכף סיוון. אז גזרו תענית. הוא אומנם נהרג בד' וג' אב, שנת ת"ח, אבל זה התחיל, הפרעות, ההרג הכי גדול היה כמו היום. אז בא השח, הוא רבנו שבתאי כהן, בא שבתי כהן, תיקן גם כן עוד סליחות וקינות ליום כ' בסיוון. אז זה שניים שתיקנו סליחות, רבנו תם והשח. אז היה כל זה הריגות. הוא אומר להם, אז רבי ישמעאל בן אלישע עולה למרום, רואה שמה את כל הגזרות האלה. והוא אומר לרבי ישמעאל אומר לו למ"ט שר הפנים, מה כל כך חטאו ישראל? הוא אומר לו, בוא ואני אכניס אותך יותר בפנים ואני אראה לך עוד גזרות קשות מאלה. יראה לו את הכל. שואה ופיצוצים שהיה לו תקום פעמיים צרה. מי יודע עוד איזה גזרות שהן צריכות לבוא ולא באו. אמר לו, מה זה? כל כך חטאו ישראל? אמר לו, יש יותר גזרות מאלה. רק כל יום שישראל נכנסים לבית הכנסת ועונים יש שמי רבה מברך, הקדוש ברוך הוא מבטל את כל הגזרות. אז תראה כמה גזרות מתבטלות, זכות האמינים שישראל עונים ויש מרבה שאומרים. כמה אדם צריך להיזהר בעניית הקדיש. אז לא העיקר אמירת קדיש, העיקר מי שעונה, גדול העונה אמן, יותר מן המברך. במעלה של מי שעונה, יש מרבה מברך. אז זה 10 הוגים החוץ. אז זה ראשון רבי ישמעאל בן אלישע, ולפניו היה רבי שמעון בן גמליאל. למה דווקא הוא? כי הוא ברשע הזה, התחילו לריב. הוא רוצה להרוג את הנשיא, ורבי ישמעאל אומר, לא, אני לא יכול לראות. נשיא ישראל היה מלמד תורה לכולם, ואני אראה במיטתו, אני אמות לפניו. אומר לו רבי שמעון בן גמליאל, לא, אני לא מוכן לראות איך משרת בבית המקדש, אתה נכנסת ליום הכיפורים 11 שנה, 11 יום הכיפורים שימשת בפנים, אתה תהרג ואני אראה אותך איך אתה נהרג לפניי, אני לא מוכן, אני אמות לפניך. זה אומר אני לפניך, זה אומר אני לפניך. הגוי הזה רשע עם מחשבות, התחיל לצחוק. אבל בואו נעשה הגרלה, ומי שיפול בהגרלה, כמו זוכים באיזה מתנה יקרה. עשה הגרלה, נפל הגורל על רבן שמעון בן גמליאל. שואל המדרש למה? מפני שהוא גלגולו של יהודה, הוא משבט יהודה, והוא יעץ למכור את יוסף, כי בהתחלה שמעון ולוי רצו להרוג אותו, אמרו אתה לכו ונהרגו, ואמרנו היה חלת. ראובן אמר נשליך אותו הבולה,
בא יהודה ואומר, לכו ונמכרנו לישמעאלים וידינו אל תהי בו. לכן רבי שמעון גמליאל, הוא מה היה? אומר הזוהר הקדוש דברי רבי שמעון בן יוחאי בעצמו, הוא אומר במדרש אחד, הוציאו בשמיים את הנשמות של 10 שבטים והכניסו אותם בתוך הגוף של 10 צדיקים. והם סבלו צער המיטה באותו רגע. אז יהודה ממש היה שמה ברציחה שלו, של רבי שמעון גמליאל. אחריו רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול. אחריו היה רבי חנינה סגן הכהן. אחר כך רבי חנינה בן תרדיון. אחר כך יש לנו רבי יהודה בן בבא. אחריו רבי יהודה בן דמה. יש עוד פעמיים יהודה. רבי חוצפית התורגמן. רבי חנינה בן חכינאי. רבי ישבב הסופר. רבי אלעזר בן שמוע. אחרון מכולם זה רבי עקיבא. אלה כל 10 שהרגו אותם הרומאים הארורים. האמת הם לא נהרגו ביום אחד, כמה חודשים אחר כך וכמה שנים. רבי עקיבא אחרון הנהרגים 52 שנה אחרי החורבן. החורבן היה בשנת ג' אלפים תתכ"ח, תתכ"ח נפגעת עולם. רבי עקיבא נהרג בתת"פ, מתי שהעיר ביתר נפלה. עיר ביתר נשארה קיימת עוד 52 שנה אחרי החורבן ירושלים. בר כוכבא עדיין המשיך למרוד, והרומאים לא יכלו לסבול, והוא היה ממשיך לחיות רק אם היה מאמין בקדוש ברוך הוא. הוא האמין בקדוש ברוך הוא, אבל הוא אמר לקדוש ברוך הוא בסוף, אני לא רוצה את העזרה שלך. לא אתה אלוהים זנחתנו, ואל תצא אלוהים בצבאותינו. אומרת הגמרא, אבל זה פסוק דוד המלך אמר. אומר לו, דוד המלך אמר את זה לשון שאלה. לא אתה אלוהים זנחתנו, ולא תצא אלוהים בצבאותינו, אבל לנו עזרת מצר, ושב תשועת אדם. אבל בר כוכבא אמר, לא, לא רוצה לצורך את העזרה שלי. יש לי צבא שלי ונשק שלי, אני אצליח, אני אנצח את הרומאים. אבל בסוף נחש הרג אותו. ונפלה ביתר, ושחטו שם, מה עשו שם נקמות, מה שהגמרא בגיטין מספרת, ומה שבדרש איכה מתאר, נורא ואיום, ואז תפסו את רבי עקיבא. תפסו אותו, ולא שהוא היה בעיר ביתר, הוא היה בבני ברק. זה לא בני ברק של היום, אבל פחות או יותר באזור המרכז. לקחו אותו, הביאו אותו לקיסריה, ביום הכיפורים, הוציאו אותו להורג, ואז בא רבי יהושע הגרסי, אליהו הנביא, קברו אותו, מחרת יום הכיפורים, בטבריה. נו. תרגע. הביאו אותו לטבריה, קברו אותו למחרת יום הכיפורים, זה רבי עקיבא, הוא האחרון מ10 הרוגי מלכות. אלה כל 10 הם היו זה. רבי ישמעאל בן אלישע צועק, רבי שמעון גמליאל גדול ממני בתורה, כמה תורה לימד, כמה תורה עשה. יצא עליו הגורל לרבי שמעון גמליאל. מיד זה מיהר לקח את הסייף, הוא הכסף בעצמו, תיז את הראש שלו, של רבי שמעון גמליאל. ורבי ישמעאל בן אלישע כהן, אבל זה כעת אמת מצווה. לוקח את הראש שלו, מנשק, ואומר, זה הפה שהיה מדבר דברי תורה, עכשיו ייפול בעפר, איך יהיה דבר כזה? צועק לו הכסר, אומר לו, תחכה עוד מעט התור שלך. אומר, אכפת לי אני, אתה חושב שאתה הורג אותי, את היהודים לא תצליח להרוג, תהרוג את הגוף, אבל את הנשמה היא נשארת נצחית. הוא יובד וממשלתו תובד וכל הגויים יובדו וישראל יישאר לנצח נצחים. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא והישראל והתורה גוף אחד. כמו שהקדוש ברוך הוא נצח, ישראל נצח. כמו שהתורה נצח, ישראל נצח. תראה ספר התורה הזה שנמצא פה בארון, אותו דבר כמו שניתן לנו מהר סיני על ידי משה רבנו, לא נוספה אות ולא חסרה אות. ואם חס ושלום חסר אות בספר התורה הוא פסול. זו המעלה של התורה. כן, מרן אומר, צריך להיזהר שאומר שמע ישראל, ואומר את כל האותיות שלמות. ואם חס ושלום חסר אות, אומר זה כמו ספר תורה פסול. צריך לבטאות את כל האותיות בקריאת שמע כמו שצריך. כמו שכתוב, צריך להיות כתוב שלם, כל האותיות, רק כשקורא, צריך להיות שכל האותיות יהיו שלמות,
ולא יהיו חסרות. אז זה היה שהגיע תפס את רבי ישמעאל בן אלישע, בא לפסות את עורו, בא להרוג אותו, בת הקיסר ראתה אותו, יפה תואר יפה מראה. למה הם 10? אם הם היו רק 9, למה אמרנו שהיה לנו את 12 השבטים, נכון? ראובן לא היה במחילה, אז ירד אחד. בנימין היה בבית, נשארו 10. יוסף זה אחד מה10, אז הוא יורד, נשארו 9. מכרו אותו רק 9, למה צריך 10? גם יוסף נענש. למה? הגמרא אומרת, כל מי שמענישים את חברו בגללו, כל הנענש חברו בסיבתו, הם מכניסים אותו למחיצתו של הקדוש ברוך הוא. אז כיוון שעל ידי יוסף הוא גרם להם, אז מה יגיד יוסף, מה אני אעשה? הוא למה הוציא דיבתם רעה? אז גם הוא היה צריך להריג. מי זה יוסף? זה רבי ישמעאל בן אלישע. יפה תואר ויפה מראה, כמו יוסף. היה יוסף יפה תואר ויפה מראה, ראשי תיבות יתום. יפה תואר ויפה מראה. כך אומר המדרש. אז זה יוסף הצדיק, בא ברבי ישמעאל בן אלישע. והוא היה יפה תואר מאוד. ובת הקיסר זאת אותה מרשעת אשתו של פוטיפר, בא בגלגול. ואז היא רצתה להחטיא אותו ולא הצליחה. אז היא קמה ואומרת לאבא שלה, תעצור רגע, תהרוג אותו, תוציא לו את האור בעודו חי. למה? אם אחרי שימות האור יתכמת כבר לקבל, לא יחסך האור שלו. רוצה בעודו חי, הם יודעים איך לשמר אותו. פשטו לו את האורו בעודו חי, איזה איסורים אלה. וזה לא האור החלק העליון, מה שאנחנו רואים, יש לאור 7 שכבות. הרי למה יש איסור למדנו את זה, של כתובת קרקע. פסוק אומר, כתובת קרקע לא תיתנו בבשרכם. עכשיו אם אדם כותב סתם על היד שלו, זה לא שום איסור, זה נמחק, זה על האור. יש היום נשים טיפשות, עושות סומק לחיים, זקנות. חסר להם אדום, אוהבים את האדום, דגל אדום. אז שמים סומק לחיים, מזריקים לתוך האור, אז יש שאלה אם זה מותר. מותר. למה? זה אחרי שנה נמחק. למה זה נמחק? כתובת קרקע לא ימחק לעולם. כתובת קרקע, האור יש 7 שכבות. אתה רואה אור, אתה חושב שזה לא. קדוש ברוך הוא ברא 7 שכבות. גם אם מתקלף שכבה אחת, יש השנייה, יש עוד. לכן לפעמים אתה רואה אור עבה, שאדם נשרט או נחתך בסכין, יוצא חתיכת אור עבה עד שמגיע לבשר. 7 שכבות יש. מתי עובר כתובת קרקע? עד שיגיע לשכבה השביעית. והם שמה, לפי מה שחקרנו, עד 3 שכבות. אי אפשר יותר, אחרת זה כואב. אחרי שנה, שנתיים, זה נמחק. זה דוהה, בצבע, אור, זה נמחק. אז אין בזה איסור. בכל זאת, לא כדאי לעשות, זה לא טוב. מידע גם לא בריא, בטח יש בזה הקרנות, מידע גם כל דבר. אז בוא איזה, כל דבר לא טבעי זה לא כדאי. גם חומרים כימיים מכניסים שם, שבצירים. מוכנים למות בשביל יופי. והשאלה מה הם מתים בקבר עושים עם היופי שלהם, זו שאלה נגולה. אז בקיצור, היא אמרה לו להפשיט את האורו, הפשיטו את האורו, והנה נתן צעקה. למה נתן צעקה? הלוא הוא מוכן למות. הוא עלה למרום, אמר לו מ"ט, נגזר עליהם גזרה, הם יכלו ברגע אחד, במילה אחת, לשרוף את כל רומא, לעלות אותה באש. אבל לא עשו את זה. הם ידעו שזו גזרה מאת השם. קיבלו את זה באהבה. ורבי נחמיה בן הקנה, הוא המחבר של התפילה אנא בכוח. ספר הקנה, הוא חיבר אותו, שם מוזכר התפילה אנא בכוח. גם ספר הפליאה, כתב 2 ספרים. ושם כתב את התפילה אנא בכוח, זה שם בן מ"ב שבו ברא שמיים וארץ, זה סודות עמוקים יש בשם אנא בכוח. והוא עליו השלום, עשה להם סעודה גדולה, אמר להם זה שמחה, אתם רואים זה חופה יש בשמיים כעת, סמך מ' לוקח את הגופות, אבל הקדוש ברוך הוא את הנשמות. והנשמות שלהם עולות למעלה למרום, והכל יהיה כמו שצריך, ועד שיבנה בית המקדש אז יקום נקמת עמודה ושפוך. אז למה הוא צעק? אלא כיוון שהגיע למקום התפילין, אמר אוי ואבוי,
האור, איפה שאני שמתי את התפילין, את זה פושטים, נתן צעקה גדולה. הצעקה אחת נתן כשהרגו לו את רבן שמעון בן גמליאל. צעקה שנייה שפשטו את עורו. יצא בת-קול משמיים ואמר לו, אם אתה תעשה עוד כל אחד, אני עושה את העולם טוב ובוהו. תקבל את הדין באהבה. אז אמר, אני מקבל את הדין באהבה. פשטו את עורו ואחר כך הרגו אותו. איפה הם קבורים? יש כפר קנה בגליל, יש שם מערה מאחורי הכפר, שם קבורים שניהם, רבן שמעון בן גמליאל, רבי ישמעאל בן אלישע, כהן גדול. יש בטעות מראים בשזור, ליד כרמיאל, בדיוק הכביש של כרמיאל, הכביש הראשי, בכניסה של כרמיאל, אתה נוסע יותר צפונה, הרי קילומטר אחד, הכביש מוליך לשזור, הכביש הראשי. אז על אם הדרך רואים שם מציון, מה זה? זה שם הקבר רבי שמעון שזורי, זה לא קבר. בטעות אומרים שם רבי ישמעאל בן אלישע, זה לא רבי ישמעאל. שם קבור רבי שמעון שזורי. רבי ישמעאל בן אלישע הוא וחברו רבן שמעון בן גמליאל, בתוך מערה בכפר כנא, והם מחשמה מדי פעם, באים לשם מתפללים, והם באים, מלכלכים את המקום, משחיתים, עושים כל מיני, הקדוש ברוך הוא עוד ינקום מהם, השתבח שמו, יש יום לאל היום, והם יבוא יומם בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ינקום, יקמא גם עבדה וספוך. אז הוא היה רבן שמעון בן גמליאל. רבי ישמעאל בן אלישע הוא היה כנגד יוסף הצדיק. אחר כך היה רבי חנינא בן תרדיון, הוא שרפו אותו באש. אז עכשיו הם היו כנגד השבטים. אז מובן ככה, יש כמה שיטות. זו שיטה שאומרת רבן שמעון בן גמליאל הוא כנגד יהודה. רבי ישמעאל בן אלישע יש אומרים לא כנגד יוסף אלא לוי, כי הוא משבט לוי היה. רבי עקיבא היה נשמת יששכר. למה רבי עקיבא נשמת יששכר? אלא אצל יששכר כתוב יששכר חמור גרם. מה זה יששכר חמור גרם? פשט שיששכר היה להבדיל דומה לחמור בטבעים שלו. מה שהחמור הוא לא מפונק, חוזר הביתה, אפשר לקרוא לזה בית, שוכב שם ברצפה, אוכל מה שאוכל, שותה מה ששותה וישן לו. קם בבוקר, הולך לעבודה, ככה יששכר, היה יושב לומד תורה. בא לו לישון, ישן לו, שעה, שעתיים, מספיק, קם לומד תורה. לא אכל לפעמים 3 ימים, לא אכפת לו. יש אוכל, אוכל, אין אוכל, לא אוכל. זה רבנו חיים פלאצ'י עליו השלום, גדול ישראל היה. ענק שבענקים, לפני 150 שנה היה בטורקיה, באזמיר. הייתה מצודתו פרוסה על כל העולם, חיבר למעלה מ100 ספרים. היה בעל הבית לפעמים בצהריים רעב, כי לא אכל, מגיע הביתה ולא היה מודיע שהוא מגיע, לא יודעים אפילו שהוא הגיע, איזה חדר צדדי, יושב שם. אם הרגישו בו, הביאו לו אוכל, אכל. לא היה אוכל, אמר, למד איזה חצי שעה, חזר הבית, חזר. כך אומר בנו רבי אברהם פלאצ'י עליו השלום. ככה דרך החכמים, שותה. לא אכפת לו, יש לו מה לאכול. סיפרו פעם על זרקת אביה עליו השלום. היה יושב לומד לפעמים יומיים, 3 ימים, רצוף. נזכר להתפלל, אחר כך ממשיך ללמוד כל הזמן. פעם אחת היה עסוק באיזו סוגיה עמוקה מאוד. אשתו אומרת לו, לא אכלת ריבה יהיה, מהבוקר, עכשיו הוא מעט 12 בלילה. הוא אומר לה, עוד מעט, אני באמצע הסוגיה חשובה, עוד מעט. אמר לו, שמתי לך את האוכל פה על העץ, שים לב. בסדר, הוא אפילו לא מסתכל, הוא אומר לה, תעזבי אותי, אני באמצע הסוגיה, בסדר, אני אוכל. היה אסיר אחד שהיא שמה עשתה את האורז, או עשתה את כל הדברים. אסירה שלי, היא שמה לו את האוכל, אסיר קטן, סדרה אותו על הפתיליה, הכינה לו את זה. הוא גמר ללמוד, הוא רעב, הוא אומר, מסכנה אישה, אבל לא שאני רעב, לא אכפת לי לישון בלי אוכל. אבל האישה מסכנה תיפגע, שאני לא אכלתי את האוכל שלה. הלך לסיר, לקח אוכל, שם בצלחת, אחד ככה, בלי לחם, בלי זה, בלך נפשות, הלך לישון. קם בבוקר, הלך לבית הכנסת, חזר, אמרה לו, מה עשית? למה לא אכלת את האוכל? האוכל נשאר, אמר, לא אכלתי. אמר לו, מה אכלת? מסתכלת, רואה מה היה, הסיר השני שנשאר בו לכלוכים, שירא המזון, שמה לו מים, נשרתה בו מים, שכל מה שנדבק שם היה קוגל באורז שרוף, כל מיני איזה מעושן, אני יודע מה, עם מים, הוא לא הסתכל אפילו, לא שהיה תלמוד בלימוד שלו, גרד את זה,
שם בצלחת ואכל. אמר לה, לא הרגשת טעם אחר, משהו? הוא אומר, לא, היה אוכל רגיל, לא הרגשתי כלום. את האוכל לא אכל, ואכל את האוכל לא. כך היה, כך דרך החכמים. וזה סיפור עם אחיו של הגאון רב חיים מבלוזין, רב זלמן מבלוזין. הוא היה אוהב מאוד מוזיקה, אבל לא כל מוזיקה, מוזיקה ככה אומנותית של אומנים שיודעים לנגן ולעבור מסולם לסולם, מקטע לקטע, לעשות קשר בין יום אחד אחיו אמר לו, תשמע, הבן הזקונים שלי התחתן שבוע, בסדר, הייתי בחתונה. הוא אומר, אני עושה לו סבע ברכות, היום, יום האחרון. אני מבקש ממך שתבוא לסבע ברכות. אומר, תראה, אבל אתה יודע, הזמן שלי יקר. תגיד לי בדיוק באיזה שעה לבוא. אני אותה חצי שעה, אני אסדר אותה לפי הסדר יום שלי. לא, לפני לו, אמר לו בסדר, 7 בערב, אז לא יוצאים מאוחר כמו היום. היום אומר לך ב8, מתחילים ב11. וזהו, ו12:30, כל אחד לא ילך, הולך לביתו. זה לא טעם ולא ריח, זה שמחה, יושבים בתחילת היום, מהערב, לאחר הצהריים, בלילה, שמחים, בחתן, בכלה. הוא הגיע בזמן, היה שעה 7, הגיע. הנגנים עוד לא הגיעו. אז הוא הוציא את הגמרא, היה שם למד. מתי באו הנגנים, הביאו זה לי את הכיבוד, זה לי את הפסנתר, זה לי את העוד שלו, זה לי את זה, התחילו לכוון, אתה יודע, הם צריכים לכוון את הצילים, אז טם, טללם, טים, פום פום, או בכל מיני קולות, זה רק הוא מכוון, שעה הוא מכוון, רק מנגן 5 דקות. של 5 דקות הוא שעה, עושה לך רק קידוחים בראש, חפש נפט. בקיצור, עשו, בוא נלמד. הם אחרי זה נגנו, גמרו, אכלו כולם, וזה, הוא נשב לומד גמרא. הוא אומר לו, אחיו, מאוחר בלילה צריך ללכת הביתה. איפה הנגנים? הוא אומר, מה זה נגנים? היו פה נגנים? הוא אומר, היו פה? הוא אומר, כן. נגנו והכל, וזה מוזיקה. הוא אומר, לא שמעתי. היה עסוק בתוך העסק של הלימוד שלו. והיו כל ראשם, היה בתוך הלימוד. גמרא מספרת לנו, ודובר עיניים ועוד. היה הולך בשוק של ציפורי, שוק העליון של ציפורי, מרחק, רש"י אומר 3 מיל. 3 מיל זה תכפיל 3 כפול 18 דקות. כמעט 3/4 שעה. והיה הולך, שמה, שוכח את הקדימה שלו, את המייל שלו, הולך עם הכותונת. אומרים בערבית אמיס, קמיס, זה החולצה שלו, כותונת, דשדש על הזה. הולך, יושב שם לומד, פתאום אומרים לו, איפה המייל שלך? הוא אומר, שכחתי אותו שם בשוק העליון, וכל הדרך היה הולך, לומד, והוא לא זוכר שהלך בשוק. לא, אין רמזורים, אין, אני יודע, פילים בדרך, אין דובים, אין שום דבר אכפת לו. והיו כולם עסוקים בלימוד תורה, לא, זה יששכר חמור גרם. אבל המדרש אומר, מה זה יששכר חמור גרם? הרי אותו יום היה ויכוח בין רחל ללאה. הלוא יעקב אבינו, כל הלילות שלו היו באוהל של רחל, היא אשתו העיקרית. אצל לאה היה רק 7 לילות בחייו. הביא ממנה 6 בנים ובת אחת. אז היא, לאה, יודעת שיעקב יחזור הביתה מהשדה, הוא ילך לאוהל של רחל. אבל אותו יום ראובן מצא דודאים, דודה. למה זה דודה? זה פירות, עכשיו העונה שלהם. עכשיו כמעט זה נגמר, זה גדל פרא. היום עם הציוויליזציה הרסו את הכל. זה לא יכול להיות גדל בתרבותי בשום פנים. יש כל מיני שדות או בעמקים, זה באזור ההרים גדל. מתחת להרים זה עץ, השורש שלו צורת אדם. השורש שלו בדיוק גובה של בן אדם, זה כמו איש ואישה מחובקים. אתה רואה 2 גוף של בני אדם, ממש ראש, חזה, בטן ורגליים. מחובקים. יוצא ממנו אילן בגובה של 2 מטר, 2.5 מטר עם ענפים גדולים, והפירות שלו קטנים כמו תפוחים קטנים, אבל ריח בושם הולך למרחוק. זה ריח משקר. קוטפים אותו, אוכלים את הפירות האלה, אבל השורש שלו זה טוב למי שאין לו ילדים.
אבל סכנה, צריך לדעת כמה לאכול מהשורש. מרתיחים אותו בתה, באיזה משהו, חולטים אותו, מעבירים אותו עם איזה חומרים, שולטים מזה האיש והאישה, והיא יכולה להתעבר אחר כך. אז זה הדודאים, ולכן שמו דודאים לשון אדם. אדם, דו אדם, זה דודאי. ויש מסורת ידועה שאסור לעקור את זה. מי שעוקר את זה, ימות. מה היו עושים הערבים אז בזמנו? הם לוקחים כלב וקושרים אותו לעץ או חמור, קושרים אותו לעץ ומרעיבים אותו. מביאים לו אוכל מרחוק, הוא לא, קורא לו. קורא לו את שמו, שם אביב, אבי אמו, עוד, קורא לו אובמה, פוטין, סרקוזי, לא תעלון, קלינטון, אביב. מניג'אד, בבינג'אן, קום, תבוא פה. ביה, אומר לו ביה. אחר כך ראש ממשלת גרוזיה, אחר כך ראש ממשלת קורא, לא? עד שהוא עוקר את העץ. ואומרים שיוצא צעקה, בשעה שנעקר השורש, שאומרים קול. והוא מת אחרי זה. זה שעקרה, כלב מת, או החמור מת. לוקחים את השורש הזה, משתמשים פה למה שרוצים. זה הדודאים. הדודאים האלה נשרו מהעץ, זה היה כמו הימים האלה, קציר חיטים. ראובן הולך בשדה, מצא דודאים. הביא אותם לאמא שלו, צלחת של דודאים. ראתה את זה לעם, מיד הריח נדף. מי הריח את הריח? רחל אמנו עליה השלום. אמרה, זה סגולה לבנים, אין לי ילדים 7 שנים, אני עקרה, לא אסור. האמת יותר, היא הייתה 15 שנה עקרה, ככה אמר המדרש. 15 שנה רחל עקרה. עד שילדה את יוסף. אז היא אומרת לאה, נינה לי מדודאי בנך. אומרת, זה לא צודק, גם תקחי לי את יעקב, גם אני אביא לך דודאים, תקחי את הדודאים, תביא לי את יעקב, שיהיה אצלי היום. אמרה לה בסדר, הסכימה. לקחה את הדודאים רחל, אכלה מהם, והתעברה אחר כך ביוסף. ולאה, מה עשתה לאה? אמרה, איך אני אעשה? לצאת החוצה זה לא צנוע, אישה לא יוצאת בחוץ. זו צדקניות האימהות שלנו. ואם אני אחכה עד שיעקב יגיע, הוא ייכנס כבר לאוהל של רחל, איך אני אעז להוציא אותו משם אחרי שהוא נכנס? אז מה אני צריכה לעשות? אני צריכה להמתין עד השנייה בום, ככה, כתער חד, איך שהוא מגיע, לפני שייכנס. אבל החמור של יעקב ידע את הכל. החמור של יעקב יש ברוח הקודש. הוא רחוב לפני זה נתן צעקה. אתם מכירים את המכוניות של הערבים? יש להם טוואטה? מכיר את הסיפור שפעם ערבי אחד בעיר העתיקה בירושלים, זה בזמננו, לפני 40 שנה, בא לקנות לילד שלו אוטו, פורד. לקח אותו לסוכנות פורד. הרוע נכנס הזלמה לתוך האוטו, ההגה, משחק, איזה כיסוי יש להגה, ומשחק בקלאץ' ובמעטבת מהלכים, הילוכים, אז עוד לא היה אוטומט, הכל היה ידני. זה קלאץ', עושה זה, בודק, פותח את הדלת, סוגר, אומר לו אבו, אטלע, בבתערף שאתה לא מבין, אטלע מן הון. הוציא אותו, נכנס לאוטו, עשה בטוואטה, טו טו טו, אמר לו טוואטה קווייס של אוטו קווייס. זה העיקר טוואטה, מה שווה האוטו? זה הכל שאר ברזלים, צמיגים ושטויות, זה מחליפים, זה כהילוף. העיקר זה הטוואטה. אז הטוואטה, מאיפה זה בא? מהחמור של יעקב אבינו. הוא נתן טוואטה, ולאה ידעה, ויבוא יעקב מן השדה בערב, מן השדה, עוד לא הגיע הביתה. ולאה עמדה אחרי הווילון, איך שהגיע יעקב? אמרה לא, שחור שכרתיך בדודאי בני. שחור שכרתיך יצא יששכר. יששכר חמור גרם, החמור גרם שצעק טוואטה של החמור, שמעת? גרם שנולד יששכר מאותה לילה שהיה יעקב אצל לאה. הוא איזה צדיק היה. שלומד תורה יומם ולילה. בני יששכר יודע בינה לעתים לדעת מה יעשה ישראל.
באה נשמת רבי עקיבא, נשמת יששכר זה רבי עקיבא. ולכן רבי עקיבא בתחילה היה עם הארץ, והיה אומר מי ייתן לי תלמיד חכם ואנסחנו כחמור. זה אומר חמור גרעי. בא עכשיו ליששכר. וזה יששכר ליששכר. ליששכר עליו השלום. זה היה נשמת רבי עקיבא. אחר כך יש לנו זבולון, רבי חנינא בן תרדיון. והוא נרמז בתורה, והארץ היא נעה רחבת ודאי לפניכם. זה שכם אומר לו, רחבת רבי חנינא בן תרדיון. והוא ממנו יצאה ברוריה, וברוריה נישאת ברבי מאיר בעל הנס. אז זה רבי חנינא בן תרדיון, שרפו אותו עם ספר תורה עמו. בשבוע הבא לנדר. ונזכה לדבר עליו לפטירה שלו יוצא יום רביעי הבא. שרפו אותו הרומאים. אז הוא נשרף עם ספר תורה ביחד. זה רבי חנינא בן תרדיון, הוא כנגד זבולון. אחריו דן רבי יהודה בן דמה. אחר כך גד כנגדו רבי חוצפית התורגמן. אז רבי חוצפית התורגמן הוא היה עליו השלום, היה מתרגם את דברי עליו השלום רבן שמעון בן גמליאל. אז הוא רבי יהודה בן בתרא, אני דילגתי, רבי יהודה בן בבא. רבי יהודה בן בבא היה שמעון. הוא מת, נהרג בן 80 שנה. כולם היו זקנים. הכי צעיר זה בן 80. רבי יהודה בן בבא נהרג בגיל 80 ולא שינה שום דבר מהתורה. הם תפסו אותו ערב שבת קודש ב9 שעות ומחצה. זאת אומרת, היום זה 12 שעות, אז חסר עוד 2.5 שיהיה לילה. בדיוק זמן מנחה קטנה. אמר להם, תחכו שאני אעשה קידוש. מה קידוש? אומר הלילה, זה שבת. אני אעשה קידוש עוד לפני השקיעה, אבל לא מועיל, צריך 1.25 שעה לפני השקיעה, אי אפשר מוקדם יותר. אעשה קבלת שבת ואעשה קידוש. אמרו לו, מה זה קידוש? אבל הם יום השישי, ואתה עדיין מאמין באלוהים שלך? ודאי וודאי שאני מאמין בו. אבל הנה, אתה מת. אומר, אז מה? אתם שולטים בגוף, אתם שולטים בנשמה. עד שהוא מתדיין איתם, עבר 1.25 שעה, סחב להם את הזמן, נהיה 1.25 שעה. אמר, יום השישי, חולו שמיים וארץ לכל צבעם, לא הספיק להמשיך שברא אלוהים לעשות, הרגו אותו. אז נהרג בכניסת שבת. עליו השלום, רבי יהודה בן בבא. אחריו הוא היה בן 80. אחריו היה רבי יהודה בן דמה, ערב חג השבועות נהרג. אז הוא הרגו אותו גם כן, אותו זה. ובא אליהו הנביא, לקח אותו על סוס והביא אותו לבית המדרש, שיקברו אותו היהודים. אחר כך גד נהרג ברבי חוצפית התורגמן, היה בן 130 שנה. 130 שנה, והיה יודע את כל המשניות בעל פה. והיה מתרגם את כל דברי רבן שמעון גמליאל, מתרגם את זה לישראל. וכולם היה אחד שלא היה מבין ושומע ממנו את התורה. אז היה במצוות התורגמן. יש אומרים הוא היה נפתלי, כך אומר רבנו הארי. עליו נאמר, הלשון הממהרת לדבר עם ספר, אחד הוכחת את העפר. הלא אישה אחר איך כפר, מלכה, הוא היה הלך פעם אחת באשפה וראה נחלכת לשונו של רבי חוצפית התורגמן באשפה. ויש אומרים חזיר היה לוקח אותה וסוחב אותה מהאשפה. והוא חטף את זה מהחזיר, מהכי קבורה. עכשיו, רבי חוצפית התורגמן נהרג, הם לא נתנו אותו לקבורה. איפה הם השליחו אותו? לצפת. תראה בצפת, שאתה יורד מכיוון צפת לוואדי עמוד, היום עשו שם את כביש העוקף. גליל זה כביש שמקצר, שמגיע לשם מטבריה ומכיוון צומת סומך לצפת, מאוד מקצר. אז שם בצד שמאל של הכביש אתה יורד, הקבר של רבי חוצפית התורגמן שם בדרך. שם זה בור, זרקו אותו בתוך בור, עכשיו בנו על זה מצבה. אז הוא היה ראה שם, ולמה באמת כך קרה לו, שהלשון שלו הייתה כך? פעם אחת שמע ביזיון תלמיד חכם ושתק. אמרו לו, תמחה, אסור לשמוע ביזיון תלמידי חכמים, זה חמור מאוד. אמר להם מה בידיי לעשות,
שמיים ינקמו בו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שתו בשמיים תהם, אתה אומר שהשמיים ולשונם תהלך בארץ. הלשון שלו זה היה שגבו ממנו את העונש, עצמי כבודו. ראה את זה אלישע אחר, אמר אז אין שכר ואין עונש, הנה צדיק כזה גדול, כך נהיה לו, כפר. אז אמר, איש חמאס רע יצודנו למדחפות. ואיש חמאס רע, אלישע אחר יצודנו למדחפות. אבל זה היה בגלל שכך וכך היה איתו. בן 130 נהרג. אחריו בן 95 שנה, רבי חנינה בן חכינאי, הוא היה חברו של רבי שמעון בר יוחאי. עכשיו כל זה רבי שמעון בר יוחאי היה באותו דור. כנגד זה אומר רבנו אריה, היו 10 תלמידים, רבי שמעון בר יוחאי ל10, איתו 9, שהם לא נהרגו, הם היו מצד החסדים, אלה היו מצד הגבולות. וחנינה בן חכינאי נהרג, הוא היה בן 95, חבר של רבי שמעון בר יוחאי. הם התחתנו יחד, שבוע אחד לפני בני, סיפרנו לכם פעם מה כתוב בירושלמי, ושמעון בר יוחאי התחתן, סיים את השם הברכות שלו, וחנינה בן חכינאי ניסה. אמר לו, תחכה לי שבוע, אני אשמח את הכלה, ואני אבוא איתך לבית המדרש. אמר לו, לא מחכה. חבל לי על השבוע הזה. הלך רבי שמעון בר יוחאי, וחנינה בן חכינאי איתו 13 שנה לומדים, 13 שנה לא הספיק להשיג אותו את השבוע ההבדל שהיה ביניהם. ככה זה שבוע של רבי שמעון בר יוחאי, של לימוד תורה שלו. ובסוף הרגו את רבי חנינה בן חכינאי, הרגו אותו הרשעים. אז הוא היה גד, שאומרים לנפתלי, זה רבי חוצפית, הוא היה גד. הרב רבי ישבב הסופר, בן 90 שנה היה. ואחריהם רבי אלעזר בן שמוע, בן 102 שנים. מתי נהרג? זה מה אומר המדרש. 80 שנה היה יושב בתענית שלא יחרב את המקדש. 80 שנה צם. אוכל בלילה וצם ביום. 80 שנים רצופות. זה איפה הסתרה כזה. תראו מי אלה היו. שהרוגי מלכות, אי אפשר להבין. בליל יום הכיפורים לקחו אותו והרגו אותו איך שנכנס יום הכיפורים. בכניסת יום הכיפורים, בגלל שהחיינו על יום הכיפורים ונפצע. רבי עקיבא הספיד אותו, אמר עליו שהוא היגע בכל כוחו בתורה. עד הסוף, למה התורה עד הסוף? רבי עקיבא זה ביום הכיפורים עצמו. שמה המעלה שלהם אומר הזוהר הקדוש בפרשת שמות, חלק שמות דף רמ"ד, מקשה רבי שמעון, מה זה צדיקים כאלה? יהרגו ככה, לא הם יכולים להחיות מתים. הקיסר אומר לרבי יהושע, קטן שבכם יודע להחיות מתים. גויים היו יודעים את זה, אז איך הם הרגו אותם? רבי שמעון שואל את השאלה הזאת. משיב, אומר, כך נגזר מיום שהם נולדו לכפר על ישראל. ועוד, מה אומר רבי שמעון שם בפרשת פיקודי דף רמ"ד? תדעו, כל צדיק שנפטר מהעולם, שהוא עולה למעלה, עובר את בית דין של מעלה. נמצא בסדר זכאי, או שילם את החוב שלו, מעלים אותו להיכל השני, קומה שנייה. בודקים אותו שם. נמצא זכאי, אנחנו עוד מעט הולכים הביתה, חבל לישון. הוא בבית, תשנו בבית. חבל. דברים כאלה לא כל יום אנחנו שומעים. אז הוא עולה לקומה השנייה, משמה, קומה שלישית. קומה שלישית, מה יש שם? אומר, בא איזה מלאך אחד, שם כתוב השם שלו. אסור להזכיר את שמו. אומר לו, תפשוט את הבגדים, תיכנס פה, תטבול. ומה הוא טובל? נהר של אש. זה מה שכתוב בדניאל, נהר דינור, נגד ונפק מקודמוי. עכשיו היא הנשמה מאש, האש לא שולט בה. אבל אם יש איזה לכלוך, איזה עוון, איזה משהו, זה שורף. כמו אם תלך לים המלח. אבל בים המלח האמיתי, לא זה המזויף שזייפו אותו עכשיו, הכל זייפו. אפילו האוויר מזויף. ים המלח האמיתי, שמה, אם יש לך שריטה, שורף. אבל זה אחרי זה מרפא.
אבל אור חלק לא שורף. ככה זה גיהינם. אם אין עוונות, לא יכול לשתות האש גיהינם בכלל. יש עוון, זה כמו שריטה או איזה פצע או איזה חבורה, שם שורף עד שמתרפא, יוצא משם. אז הוא נשאר שמה כמה שנשאר. יש רק שעה, יש 5 דקות, יש נשאר שמה חודשים, לא הולכים. הרדינו, נער של אש. שם יורד בגיהינם של אש. הרי זה יוצא מהצד השני, עולה המלאך, הנה מגבת, תפרה נגב, ולא בגדים נעים, יפים, איזה בושם יש עליהם, איזה בגדים מפוארים. לובש את זה על מת ועולה עם זה לגן עדן. זה בהיכל השלישי, כך כתוב בפקודי. אומר רבי שמעון, אני ראיתי את 10 הרוגי מלכות, הם לא עברו דרך נהר דינור. שמעון אומר, אין נשמה בעולם שלא עוברת משם, חוץ מ10 הרוגי מלכות, עשה להם הקדוש ברוך הוא גשר מיוחד שדרכו הם עברו. והמעלה שלהם. והצדיקים שנהרגו על קידוש השם. אחר כך אומר עליהם, על השכר שלהם, עין לא ראתה, אלוהים זולתך יעשה למחכה לו. וככה היה להם אומר, זה היה גזרה מאת השם. ועליהם אמר דוד המלך, ממתים ידך אדוני, ממתים מחלד, חלקם בחיים. למה נהרגו אלה הצדיקים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, כך עלתה במחשבה לפניי. באו לכפר על מכירת יוסף ולכפר על עם ישראל. זה מכפרים עלינו. וזה מעלה גדולה. בזוהר חדש, כך כתב שזה מכירת יוסף, ומשה רבנו עליו השלום שאל, אז למה דווקא הם ולא אחרים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, שתוק, זה אני לא גיבלתי לאף אחד. זה סוד שרק שם בעולם האמת אנחנו נדע. למה הוא ולא אחר? למה דווקא 10 אלה? דווקא הם זכו להיהרג על קידוש השם. והמדרש שלך אומר ש800 שנה היה המקטרג וקטרג. מתי תעשה דין ל10 השבטים שמכרו את יוסף? עד שהגיע הזמן בחורבן בית שני, ואז קרה מה שקרה. בילקוט ראובני פרשת וישב אומר, דע שגימטריה השמות של 10 הרוגי מלכות, תבדוק, זה בדיוק גימטריה של 10 השבטים. לכן פה תדע שהם באמת הנשמות שלהם. הם. לכן זה היה, שאמר להם יוסף מרגלים אתם, ואחר כך אומר, כולם אנשים, ראשי בני ישראל המה. מה זה כולם אנשים? כולם היו השבטים בעצמם, אנשים. היו צדיקים, אבל חטאו מה שחטאו, קרה מה שקרה, אחר כך באו ב10 הרוגי מלכות וחיפרו על הכל. אומר עוד על קידוש השם כמה מדרגות יש בהם. יש אלה שנהרגים על ידי אומות העולם, כל יהודי שנהרג על ידי גוי, זה זוכה שנרשם בפורפירה של הקדוש ברוך הוא. יש לו הקדוש ברוך הוא מעיל, שכל הדמויות של אלה שנהרגו על ידי גויים, על היותם יהודים, נרשמים שם במעיל שלו, של הקדוש ברוך הוא. ויש לו אחד מיוחד, שכל ההרוגים שם, ושם נמצא מלך המשיח, כל לילה מבקר אותם. ומי יושב בראש ההיכל? רבי עקיבא בן יוסף. כל יום תובע דין, מתי? יהיה הזמן של הגאולה, כי בזמן הגאולה יקום בדמם. לכן מי שנהרג על ידי גוי, שמזכירים אותו, אומרים השם יקום דמו. למה? כיוון שאותו גוי, אותו שר של אותה אומה, מתגאה ואומר, אני הרגתי את היהודי הזה. והנשמה שלו אצלי כאילו, זה לא אצלו, הנשמה עולה למעלה. אבל הוא מתגאה שהוא נטל את נשמתו, שהיה לו רשות לקחת אותו. יבוא יום הנקמה, ב3 מקומות בתורה, תורה, נביאים וכתובים. בתורה כתוב, הרנינו גויים עמו, בפרשת האזינו. תדע מעבדיו יקום, ונקם משיב את צרה וכיפר אדמתו עמו. בנביאים כתוב, וניקתי דמם לא ניקתי, ואדוני שוכן בציון. בכתובים, זה הפסוק שקראנו היום, מזמור שלום רביעי. אין נקמות אדוני, אין נקמות אופיר. זה 3 פסוקים שחזר עליהם, שהם ההיכל המיוחד שנמצאים שם, והם שם נמצאים. הראשית חוכמה כותב,
תדע שהמוסר גופו וממונו על קדושת השם יתברך, זאת אומרת בשביל אהבת השם, מוכן להפסיד כסף, ללכת להתפלל מנחה בזמן. זו התפילה הכי קשה. בעל הטורים כותב, הכי קשה זה מנחה. שחרית, זה לא בעיה, זה בבוקר, הבן אדם מתכנן את היקיצה שלו בבוקר, הוא לפני שהולך לעבודה, הוא מתכנן תפילת שחרית. ערבית, מקסימום לא יתפלל, הוא לא הולך לישון, לפני השינה יתפלל ערבית. אבל מנחה, זה באמצע. שמה השטן מתקטרק. לכן מעלת מנחה הכי גדולה. זאת אומרת, תראה שכל אלה נהרגו סמוך לתפילת מנחה. תפילת מנחה הכי גדולה. משה רבנו לא נענה בזמן מעשה העגל, אלא בזמן מנחה. ויחד משה זה היה בזמן מנחה. נחמיה, כתוב שם בספר נחמיה, בתפילת מנחה הוא התפלל בקשר. דניאל, התפלל מנחה ונענה. אליהו הנביא, לא נענה, אלא בתפילת מנחה. שניהם ויהי בעלות המנחה. לכן תפילת מנחה חשובה מאוד. אומר אז ראשית חוכמה, מי שמוסר נפשו על תפילת מנחה ושש ושמח, סיפרתי לכם פעם, היה לנו בישיבה, תורת יוסף, עליו השלום, אותו יהודי מאזמיר, רבנו יום טוב פוליטי. רבנו זה שם פרטי. אם קוראים לילד שיזכה, שירבה, יאריך ימים רבנו. הוא נולד בחג, קראו לו יום טוב. המשפחה פוליטי. לא היה שייך לפוליטיקה, אני מפחד. הוא היה צדיק גדול, אמרתי לכם, היה הולך עם תיק, ובתוך התיק היה את החירכים שלו מונחים שם. מגולח לניסי, אבל היה סוחר, נפגש עם כל מיני עניבה וחליפה ככה בהירה, אז פעם סוחרים ולובשים חליפות בהירות כאלה, בש או אפור בהיר כזה, כוח כעס. היה הולך. אמר לנו יום אחד, סיפר לנו, אומר, תדעו, יום אחד תפילת מנחה עלה לי 25,000 לירות טורקיות. אז המפקד של הצבא הטורקי היה מזמין אצלו, הוא היה סוחר טקסטיל, בדים וכל מיני אריגים וזה. אז המפקד של הצבא שם היה בא להזמין אצלו. יום אחד הגיע, בדיוק היה חצי שעה לפני הסקיעה, אז 35-40 דקות ככה, הוא עומד לסגור את החנות, כשהולך להתפלל מנחה, אחר הוא חוזר פותח. אומר, לא, באתי לעשות הזמנה. אבל לא, אני לא יכול עכשיו, הזמנה שלך, אני יודע, זה ארוכה, זה צריך לרשום, משהו סחורות, בדים, סוגים, ומחירים, ולשבת ולהתדיין, זה ייקח לנו שעה, ואני צריך להתפלל מנחה. אמר לו, אני שמעתי, יש הרבה מתפללים ערבית 2, שחרית 3, מנחה 4. מה יש? ביום הכיפורים לא היה מה זה, 1 למעלה ו7 למטה. אמר לו, אצלי אין, לא 2 ולא 3, יש לי 1 היא יונתי, 1 היא לאמא, ובלה היא לא יונתה. אמר לו, אני הולך לשכן, אמרתי, תלך לשכן שלי, ותהיה בריא ותצליח. אמר לו, 25,000 לירות זה רק רווח, לא קרן, רווח, אתה מפסיד. אמר, יהיה 250 מיליון גם. מנחה, אצלי זה מנחה. סגר את החנות, אומר, אותו יום התפללתי מנחה, באיזה התלהבות. כל מילה ומילה, כי ידעתי כמה זה עלה לי. כל מילה. איך אמרתי אותה, רוצה בתשובה, סלח לנו אבינו ככתבנו, לפעמים אנחנו נלפי ראשי בשיח. התפללתי אותה כמו שצריך, היה לי שמחה עצומה. וחזרתי לחנות, ראיתי אותו בדיוק יוצא מאצל הגויים, והגוי אומר, אבל היהודי הזה תראה טמבל, אומרים היהודי פיקחים, זה פיקח, זה טיפס. וזה, צוחקים עליו, הוא היה שמח. הוא היה כל הזמן עושה ככה עם הראש. אפילו השלום שלו זה ככה שלו. ען וטען, ככה היה הולך. עליו השלום, משהו יהודי במיוחד במינו היה. וככה המשיך. והנה אחרי 3 חודשים, אותו הקצין מגיע אליו. אומר לו, בוא הנה, אני רואה שאלוהים אוהב אותך משהו. ולא מה קרה, אני עושה אצלך הזמנה כפולה. הפעם אתה תרוויח ממני 50,000, ואני אתן לך גם בונוס. ולא מה קרה? אבל אל תשאל, זה הגנר הזה הטורקי בין כלבן. גם הוא טורקי, הוא גם בסדר, טורקים, אותו טורקי, אותו ג'ינס. זה משפחת רדואן, משפחה עדרה. זה אביזתה. אמר לו, זה בנה של זרש. מה שמו,
נתן לי סחורה פגומה, בדים, זיפטים, לקחתי את זה לצבא, איזה ביזיונות קיבלתי במטה הכללי, צעק עליי הרמטכ"ל, עד עכשיו האוזניים שלי מצלצלות מהצבחות שהוא צעק לי. וזה הכלב הזה, תפו עליו, קיבל אותו איזה קבלות. אני יותר לא מתקרב לחנות שלו, אני קונה רק ממך, אתה נאמן. הוא אומר, אבל איך הקדוש ברוך הוא 3 חודשים השאיר אותי ככה בסטנד ביי, איך אומרים? ככה באיזה סימן שאלה. לראות האם מתחרט או לא מתחרט, היה מתחרט, היה מפסיד את המצווה. אבל לא, הוא שמח. וקנה ממנו והזמין ממנו, יהי רצון ככה יזמינו גם מכם הרבה סחורות, ויהיה לכם הרבה עושר ועושר וברכה וחיים ושלום לנו ולכל ישראל במהרה בימינו, יבוא עלינו וישמח לבנו, אמן כן יהי רצון.